העולם כולו נמצא בדאגה ובפחד עד אינסוף. מה יהיה מחר? מה יהיה מחרתיים? אנשים דואגים, אנשים קבעו שמחות, קבעו אירועים, בר מצוות, חתונות, כולם חסרי אונים. תבוא ישועה, נמצא חיסון למחלה הזאת, לא נמצא חיסון למחלה הזאת. אנשים הולכים בפחד ובדאגה. זה מובן, רבותיי. אדם רגיל ואוהב להיות בשליטה על דברים. כשהוא מאבד שליטה, הוא נכנס לפחד ולדאגה. למצוא תרופה לבעיה הזאת, רק קודש בריך הוא יכול. יהי רצון שבקרוב נגלה את התרופה לבעיה הזאת. אבל עד שנמצא תרופה, איך נתמודד עם הקושי הנפשי של הפחד והמתח והדאגה הזאת שאופפת כל אדם? איך נקבל כוחות נפש בשביל להתמודד עם הקשיים האלה? שלמה המלך הלא אומר שהנפש מכלכל את המחלה. מה זאת אומרת? אם הנפש חזקה, יש לה כוח להתמודד עם כל דבר. אם הנפש חלשה, וכשהנפש נחלשת, לאדם כבר אין כוחות להתמודד. אז אני רוצה לומר לכם היום בסייעתא דשמיא, סגולה נפלאה. לחזק את כוחות הנפש. שלאדם יהיה כוח ועוצמה נפשית להתמודד עם הקושי הזה שעובר עלינו כעת, ועם כל קשיי החיים. רבותיי, יש זמן אחד בשבוע שהוא זמן גבוה מאוד מאוד מאוד, מהזמנים הגבוהים ביותר בשבוע. מהו הזמן הזה? ערב שבת. הבית כבר מוכן לשבת. המפה הלבנה פרוסה על השולחן. החלות מחכות לסעודה. ולפני שנכנסת שבת, כל אישה בעם ישראל עומדת ומדליקה נרות שבת. זמן הדלקת נרות שבת זה זמן קבוע ונשגב. האישה מקבלת באותו זמן כוח מיוחד לברך ולהתברך. זמן סגולי מאוד. אבל בזמן הזה יש סגולה נפלאה, יתרה מהסגולה הרגילה של הדלקת נרות. אישה שמדליקה נרות בשעבה, קונה נריות קטנות, שמה שניים ומדליקה, יוצאת ידי חובת הדלקת נרות שבת, בוודאי. אבל יש סוד נפלא, להדליק נרות שבת דווקא בשמן זית זך. לקנות שמן זית טוב, משובח, לשים אותו בתוך נר, הכוונה בתוך כוס, למזוג את השמן ולהדליק את הפתילה מתוך השמן. אישה שעושה דבר כזה ובאותו זמן מבקשת מבורא עולם שייתן לה ולבני המשפחה כוחות נפש, היא תקבל ובני המשפחה יקבלו כוחות נפש מיוחדים לכל השבוע. איפה רמוז הסוד הזה? במילה נפש. המילה נפש מורכבת מהאותיות נון פי שין. מה זה נפש? נר, פתילה, שמן. כשאת לוקחת נר, מוזגת לבפנים שמן, ומדליקה עם פתילה את הנר הזה, הרי שאת מקבלת סגולה נפלאה לחזק את כוחות הנפש. נזכה, הגברים יכינו לנשים, והנשים ידליקו בעצמם את הנרות בנר, פתילה ושמן, ובזה נחזק את הנפש ונקבל מן השמיים כוח להתמודד עם כל קושי, כל מכאוב וכל דאגה. אמן ואמן.